שלום, הנושא שלי הוא האחריות של הרב, כלפי מי הוא אחראי. היסוד של האחריות הרבנית מופיע בגמרא בסיפור. המשנה מספרת ככה במסכת שבת על פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, שיצאה עם איזה משהו שקשור לה על הקרן, וזה לא היה ברצון חכמים. שואלת הגמרא, פרה אחת הייתה לו לרב אלעזר בן עזריה? הרי לרב אלעזר בן עזריה היו 12,000 עגלים שהוא היה מפריש אותם מעשר כל שנה. אז אם 12,000 עגלים מעשר, אז כל שנה נולדו לו 120,000 עגלים. אם נולדו לו 120,000 עגלים, כנראה היה לו קצת יותר מפרה אחת. אז פרה אחת הייתה לו לרב אלעזר בן עזריה, אומרת הגמרא, לא שלא הייתה. לא על הפרה שלא מדברים. מדברים על הפרה של השכנה. אלא מכיוון שלא מחבא, מתייחסים אליה כאילו היא שלו. וממשיכה הגמרא ואומר, העיקרון שעולה מתוך הסיפור הזה, כל מי שיכול למחות ולא מוחה, אם זה בשכן, כאילו הוא עשה את זה. אם זה באנשי ביתו, נתפס על אנשי ביתו. ואם זה על אנשי עירו, על אנשי עירו. ואם זה על העולם כולו, אז על העולם כולו. במילים אחרות אומרת לנו הגמרא, מושא האחריות שלנו הוא נגזר לפי היכולת שלך. עכשיו אני מבקש לפרט את הגמרא הזאת לשאלה הפרקטית. מי הוא הקהל שאיתו הרב אמור להתמודד? מי הוא הקהל שכלפיו הוא אחראי? אני רוצה להציע חמישה קהלים. כל אחד יותר מאתגר מהשני. הקהל הראשון של הרב זה התלמידי חכמים שבקהילתו. אגב, זה הקהל הכי בעייתי. הוא זה שיגיד שהמקווה של הרב לא בסדר. הוא זה שיגיד שה... בעל קורא לא בסדר, שהמחיצה לא בסדר, שזה לא בסדר. אספר לכם סיפור. באחד היישובים הגדולים בבנימין, לפני שנים רבות, היה דיון עם למנות רב. היה דיון מאוד סוער, וקם אחד האנשים ואמר, אני נגד רב. אבל אני רוצה להגיד לכם למה אני נגד רב. לא כי אכפת לי שיהיה רב, להפך. אני בלב הכי לא אקשיב למה שהרב אומר, אז לא אכפת לי אם הוא יהיה או לא יהיה. אבל אתם, הרבנים שרוצים את הרב, אתם הרי הראשונים שתעשו לו את המוות. אתם הרי תציקו לו ותצעקו עליו ותנקרו אותו, אז למה אתם רוצים רב? בחרו רב, והם אכן עשו לו את המוות. כלומר, כל מה שנאמר נאמר. אז קהל ראשון זה קהל תלמידי החכמים. הקהל השני, הוא קהל שומרי התורה והמצוות, אלה שבאים לבית כנסת יום יום או בשבתות. אצל חלק גדול מהקהילות כאן, זה מיעוט קטן מאוד של הקהילה. אולי 2%, אולי 5%, אולי 10%, זה קהילה מאוד דוסית, ש10% באים להתפלל כל יום או באים בשבתות להתפלל. יש קהל רחב יותר, אגב, יש לא מעט רבנים, שהרבה פעמים רואים בקהל הזה של אלה שבאים יום יום להתפלל ובשבתות באים להתפלל כקהל המרכזי שלהם, מכיוון שהם באמת שומרי התורה והמצוות. יש מעגל שלישי שהוא המעגל של אלה שהם באים ראש השנה, יום כיפור, יורצייט, נקרא להם בשפה שלנו המסורתיים, הם קשורים לקהילה, הם לא שומרי תורה ומצוות, הם לא שומרי שבת, הם לא שומרי כשרות, אבל הם שומרי יהדות, הם קשורים אל מעגל הקהילה היהודית. יש את המעגל הנוסף, המעגל הרביעי, שהוא אלה שהם כבר לא קשורים לשום דבר. שהרב צריך לרדוף אחריהם, לתור אחריהם. הרבה פעמים זה הדור הצעיר שכבר שכח מזמן שיש בית כנסת, ששכח מזמן שיש קהילה. שם אנחנו נאבקים בכלל להביא אותם פנימה, פה למסיבה, פה לאירוע, פה לאיזה משהו אחר. לשאלה כלפי מי הרב אחראי, זאת לא שאלה תיאורטית.
כי כל אחד היה רוצה לראות את עצמו בוודאי, להיות אחראי לכולם. מסופר על רבי ישראל סלנטר, שהיה אומר לבחור ישיבה בווילה, והיה אומר, בזמן שבחור ישיבה לא לומד כמו שצריך בווילה, זה גורם שסטודנט בפריז יתחתן עם גויה. אבל העובדה שהוא רואה את עצמו כאחראי לסטודנט בפריז, לא משנה את ההתנהגות שלו כלפי הסטודנט בפריז. זה משנה את ההתנהגות שלו כלפי הבחור ישיבה בווילה. כלומר, השאלה היא לא את מי היית, על מי הייתי רוצה להשפיע. כולנו היינו רוצים להשפיע על כולם. אבל השאלה היא כלפי מי אני פועל, על מי אני פועל ישירות. האם אני פועל ישירות כדי לשמר את הגרעין החזק שמרכיב את תפילות היומיום בבית כנסת? האם אני משמר את אלה שבאים בראש השנה ויום כיפור? האם אני פועל כלפי המעגל הרחוק יותר? לשאלה הזאת יש נפקמינה מעשית, זאת לא שאלה תיאורית. מהם הפעילויות שהרב יוזם ועושה כדי לשמר את המעגלים השונים, ובעיקר מה קורה כשיש התנגשות בין המעגלים האלה. כי באופן טבעי, אם אתה נניח רוצה להביא צעירים לבית כנסת, אז אתה תרצה לעשות מסיבת פורים, ואז הרב יבוא ויתחפש לאיזה ליצן, ויארגן איזה מסיבה, ויביא את האנשים לפורים, אבל אז גם יכול להיות שהריקודים לא בדיוק יהיו כמו שצריך על פי ההלכה, והלבוש לא יהיה כמו שצריך, ואז המעגל התורני יותר או הדתי יותר יתרעם ויגיד איזה מין רב זה. האם אני רוצה לעשות את התפילה שהיא תתחיל ב-9 בבוקר או ב-10 בבוקר, כדי שצעירים שמתקשים לקום ב-8 לפנות בוקר, אז הם לא יבואו לתפילה, או שאני רוצה דווקא לפנות אל אלה שמאוד חשוב להם להקים את, לבוא לבית הכנסת בזמן תפילה וכדומה וכדומה. לשאלות האלה יש משמעות מעשית לא רק כלפי המקרים או המעשים שאני יוזם, הרב יוזם כלפי הקהילות, כלפי הקבוצות השונות, אלא כיצד הוא מכריע במקום שבו יש את ההתנגשות בין שתי הקבוצות האלה. יש לזה נפקמינה נוספת. האם הרב רואה את עצמו כמורה הלכה, כמלמד תורה, או שהרב רואה את עצמו גם כאיש תרבות? הרב ברנדר הזכיר בצדק את ה... לצערנו, הרבה פעמים, את הבקיאות של הילדים שלנו בדמויות תרבותיות מהעולם החיצוני, מהעולם החילוני ומהעולם הגוי. אבל אני לא צריך להגיד לכם שדווקא מהבית מדרש של הרב ברנדר, אני שומע כל הזמן, ואני אומר את זה בהתלהבות ובהתפעלות, כל הזמן, גם הרב ליכטנשטיין זצ"ל וגם מאחרים, היינו שומעים כל הזמן כשהיו רוצים לתת שיחות, היו נותנים דוגמאות מעולם הבייסבול והפוטבול שאני לא מכיר ולא סובל, אבל אלה היו הדמויות שאותם הם הזכירו, מכיוון שאלה היו הדמויות שדרך הדוגמאות מהמשחקים או, או מהתחומים האלה שבני הנוער האמריקאים הכירו, דרכם הם יצרו את הגשרים ואת הקשרים. האם הרב אמור להיות מישהו שגם עוסק בתרבות? האם הרב אמור להיות מישהו שגם מארגן אירועי תרבות כדי למשוך את אותם מעגלים רביעי וחמישי שהם כבר כל כך רחוקים, כדי שהם ירגישו שאכן התורה יכולה להיות שייכת אליהם? אני רוצה לומר משפט אחרון, אני רואה את השעון, ואני רוצה לחדד עוד נקודה אחת נוספת. צריך לדעת שבימינו היכולת של רב להשפיע קיימת לא רק במה שהוא אומר, במה שהוא עושה, אלא גם הרבה פעמים במה שהוא לא אומר, במה שהוא לא עושה, בדברים שבהם הוא נמנע מלהתעסק. העובדה, ואני אומר לכם עכשיו דוגמה מאוד פשוטה ובזה אני יוצר, ואני לא מחווה דעה. העובדה שבשנה האחרונה יש במדינת ישראל תהליך מאוד מאוד קשה, עצוב, של ראש ממשלה, של דמויות מרכזיות מאוד שחשודות בשחיתות, ואני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אני מאחל ומברך שהם יצאו זכאים ושלמים, אבל שרבנים לא אומרים מילה על הדבר הזה. כלומר, כאילו הדבר הזה נמצא באיזה מרחק קילומטרים מהם, וכאילו הנושאים האלה והסוגיות האלה, הם כאילו לא שייכות אלינו, גם זאת אמירה. הרי אם ראש הממשלה היה
נחשד באכילת חזיר בפרסיה, היינו אומרים. וכאן כשהוא נחשד בדברים אחרים, אנחנו לא אומרים. גם ללא לומר משהו, גם לזה יש משמעות, לטוב ולרע. תודה.